אני רוצה שיהיה לי חברים. בא לי שיהיה לי חברים. לאחר בית ספר, בהסעה. אוף, אני רעבה. אני מקווה שיהיה ארוחת צהריים טובה היום. בבית. שלום אמא, חזרתי מבית ספר. איזה יופי מתוקה. היה לך חברים או חברות? האמת שלא, אבל חיבבתי מישהו. וואלה, מי? טוב, עוד מעט. קודם כל תאכלי צהריים. טוב אמא. בבית השני. שלום אבא, מה יש לאכול? עוף ואורז. הכרת חברים או חברות? לא, אבל חיבבתי מישהי. באמת? אוקיי, תגיד לי אחרי שתסיים לאכול, בסדר? סבבה אבא. מגיע לך! לא, למה עשית את זה? משעמם בלי חבר או חברה. רגע, הטלפון שלי למטה. אני ארד לקחת אותו והתקשר אליה. לשאול אם רוצה לבוא לשחק איתי, ואז אני אדע אולי גם איך קוראים לה. טו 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 טו. שלום. שלום, מי אתה? שלום, אני בארי. אני שכן שלך. שרוצה לבוא לשחק איתי? כן, אף פעם לא היו לי חברים. לאחר כמה דקות בגינה. שלום, איך קוראים לך? לי קוראים כרמי. שלום לך, בארי. והם נהנו ורצו ושיחקו עד שהגיע מאוחר והם אפילו לא שמו לב. כן, אתה יכול להיכנס. במה אוכל לעזור לך? הבן שלי, הוא התקשר אל הבת שלך, והם שיחקו ביחד, ומאז אני לא יודע איפה הם. זה לפני כמה שעות. וואו, גם אני לא יודעת איפה הבת שלי. אולי נחפש אותה מהר לפני שיחשיך והם לא ידעו את הדרך. מעולה. בחיפושים. ברי. כרמי. ברי, כי איפה אתה? כרמלי, השמיעי קול. אתה שמעת משהו? נדמה לי. בוא נמשיך לשחק. יאללה. והם שיחקו ושיחקו 4 שעות בלילה החשוך ללא לשים לב. כרמי! ברי! עכשיו רואים חיפה. תעקבו לחלק 2.